גבירותיי ורבותיי, היא בת לניצולת שואה, יושבת ראש תנועת העבודה, הגברת שלי יחימוביץ'. מכובדיי, 6 מיליון הקטגורים שבשמם דיבר לפני 50 שנה גדעון האוזנר, היועץ המשפטי לממשלה והתובע במשפט אייכמן, לא יכלו לדבר. משום שכדברי האוזנר, אפרם נערם בין גבעות אושוויץ ושדות טרבלינקה, נשטף בנהרות פולין וקבריהם פזורים על פני אירופה. הייתי בת שנה אז, אבל זכר הדברים נצרב כל כך עמוק בתודעה של הוריי, ניצולי שואה ויהודים מוצלים ממשפחות גדולות שהושבדו, עד שלפעמים ממש נדמה לי שהייתי במשפט, או לפחות האזנתי לו ברדיו, יחד עם כולם. בתא הזכוכית ישב האיש שהיה אחראי על הביצוע הנורא שבפשעים שידעה האנושות. הפתרון הסופי, השמדת יהודי אירופה. והוא ישב בבית משפט ישראלי של המדינה היהודית והדמוקרטית והריבונית, מדינת ישראל. ממשלת ישראל החליטה ללכוד אותו, זרועות הביטחון שלה ביצעו את הלכידה, בית המשפט שלה שפט אותו וגזר את דינו. זו הייתה עשיית משפט צדק, זה היה המרחק הסימבולי האדיר בין העוצמה התמונה בעצם קיומה של מדינה ריבונית של העם היהודי ובין חוסר האונים הנורא שבו הושמדו 6 המיליונים בהם הסבתות והסבים שלי. זה היה ניצחון העם היהודי על מכונת ההשמדה הנאצית. זה היה תהליך חינוכי שבו תוארו אימי השואה באוזני העולם ובאוזניהם של אזרחי ישראל בהם בני נוער. זו הייתה נקודת מפנה שבה לפחות חלק מהניצולים שעד אז סחרו את פיהם, שתקו, נמנעו מלתאר את מה שקשה לתפוס ולהאמין, פתאום התחילו לדבר. זה היה ניצחונם של הצדק והמוסר האנושי על הברבריות ועל הרוע. אבל זאת לא הייתה נקמה. לימים הייתי העיתונאית הראשונה שמצאה וראיינה ברדיו את התליין של אייכמן. איש שירות בתי הסוהר, שלום נגר. שאלתי אותו איך דווקא הוא נבחר, והוא אמר לי, בגלל שאני תימני. שאלתי מה הקשר, והוא הסביר שבשב"ס הקפידו שאת האקט עצמו של ההוצאה להורג לא יעשה חס וחלילה מישהו שיש לו איזשהו קשר משפחתי לשואה, כדי שלא תהיה כאן נקמה אישית, אלא רק מיצוי גזר הדין. ואכן הוא עשה את זה בפקודה ובסלידה, בטח לא בהתלהבות. ישראל שייכת למדינות הנאורות שעונש מוות אינו נהוג בהן. העובדה שהפעם האחת והיחידה הזאת הוצב על ההורג המורשע בדין מבליטה את חומרת הפשע, שאין שפת אנוש מסוגלת לתאר. כל עונש, כולל עונש מוות, מתגמד לנוכח אימת השואה, ואף על פי כן היה מקום למסר שהעולם אינו יכול להכיל בתוכו פושע כאדולף אייכמן. היום, לנוכח הניסיונות הנועלים להכחיש, להשכיח, לגמד את השואה כאחד הביטויים המרכזיים של האנטישמיות החדשה, אנחנו מחויבים להמשיך את המהלך שהחל במשפט אייכמן, לא לאפשר לתודעת השואה להימחק מהזיכרון. וגם בו בזמן אנחנו מחויבים באותה מידה בחיזוקה וביסוסה של מדינת ישראל, גם באופן עמוק ומעשי בכל מה שנוגע למאבק בגזענות על כל סוגיה, לצדק, לשוויון בין בני אדם, בלי הבדל גזע, דת ומין. כל המילים האלה טעונות אצלנו במשמעות רבה מאוד ליחס אנושי לזר, ובעיקר לפליט המבקש מחסה ממשטרים אפלים. תודה רבה.